גליל ובורד. הבורד, שמים את הגליל על הרצפה, שמים את הבורד על הגליל. אתה, בגלל שאתה ילד שעוד לא יודע, צריך ליד קיר, כדי שלעמוד על הבורד, להישען על הקיר ולנסות לעמוד. לדחוף את הקיר, ואז אתה בעצם מתחיל לעמוד על הדבר הזה. אתה חייב, תסתכל עליי. כבר אני רוצה שיראה את זה. לא, אני אראה לו, שנייה. אתה חייב שיהיה לך קיר שתעמוד. אחרת אתה תעוף או לפה או לפה. אתה לא יכול לעשות כמו בצל עכשיו. אתה צריך שיהיה לך קיר. לעמוד, שתי הרגליים האלה צריכות להיות באמצע, ולהתחיל לעשות תנועות. עם הקיר. לא לבד עם הקיר, לדחוף, להתחיל לדחוף את הרגליים. יש חלק אחד פה למטה, זה חלק אחד, מהפופיק למטה, ומפה למעלה. צריכים להיות ישרים עם הגוף בכיוון הזה. הידיים לא צריכות להיות בצדדים, עדיף שיהיו כמה שיותר צמודות, והברכיים צריכות להיות טיפה ככה, זאת אומרת, ככה וככה, כמו דביל. סנובורדינג. כן, לעשות ימינה, שמאלה ולעצור. ימינה, שמאלה ולעצור. אחרי שאתה מתחיל לעשות את הדברים האלה, אתה תוכל להסתובב, לעמוד ככה קדימה, לבוא עם שתי רגליים קדימה, להסתכל קדימה כמו כאילו שאתה גולש, להתכופף, לחזור חזרה לאותו מקום, לעמוד בצורה כזאת, להסתובב בצד שני, לעמוד בכלל פרונט אחר, לעשות צורה כזאת, לעשות את שני הדברים האלה. אתה מבין? אתה יכול אפילו לעשות, הכי קשה, תגיד לבן שלך, שזה בעצם לעשות את הסקוטים, להתכופף למטה. הנקטן. לרדת למטה, קרב את הברך, ולתרון למעלה. הכי קשה. לא לנסות. לא לנסות לעשות למשל את הדברים האלה, כאילו כבר לבוא, ופופ אני כבר יודע. לא לעשות את זה. יש עוד דבר שאני רוצה שאיתי יעשה, יש רק את הגליל. לעמוד על הגליל ולהתאמן על הגליל. זאת אומרת, קיר קדימה, אם מרגישים ליפול אז נופלים, ולהתחיל להרגיש את האיזון. לנסות כמה שיותר לא להזיז את הידיים, להתאזן עם נעליים זה קשה, עדיף בלי נעליים. ואז לאט לאט להתחיל לעשות כל מיני דברים. אפשר לעשות כל מיני דברים. אחרי שטובים על זה, שמים את זה, קיר, נשענים, מתכופפים, לוחצים, דוחפים עם הקיר ומתחילים להתאזן. טיפה, אתה תהיה כפוף בהתחלה, הגב צריך להיות ישר, תחת לפה, רגליים טיפה סגורות ולעשות את זה. יש ברקסים בסוף, זאת אומרת שפה זה לא יכול לעבור, אין בעיה. לא לנסות לעשות דברים משוגעים, לא לעשות את הדברים האלה. לא לנסות לעמוד פתאום ככה כמו שאתה רואה עכשיו את בצל, יום איזה יופי הוא עושה. זה הכי קשה. איך הוא קופץ. לנסות להיות מאוזן כל הזמן, להיות מאוזן על הקרש. לעשות את הכיפופים. לנסות להיות מרכז כובד